במרכז למצוינות הרב-תחומי בגבעתיים, אנחנו מאמינים שבכל ילד, בכל תלמיד, בכל בן אדם, יש משהו מצוין. התפקיד שלנו, כמרכז, כעיר, לקחת את הדבר המצוין הזה, לחשוף את הילדים, למצוא במה הם מצוינים, ולקחת אותם הלאה. אפשר לעשות גם מפה. אפשר גם לעשות שזה הקוד נניח, באמצע, אז פה יש עיגול. אנחנו נותנים מיומנויות וכלים לאותם ילדים, בשביל שהם יוכלו להתפתח, לגדול ולשאוף למצוינות, כי ככה אנחנו מאמינים. אבל פה גם ממשיכים פנימה, מאלה. יש לנו פרויקט שלנו של הכנת משחקים לגני הילדים. את הפרויקט הזה עושים במשותף ילדים מבית אקשטיין וילדים ממרכז ידיד המחוננים שיושבים ביחד וחוקרים וחושבים. הרעיון של המשחק זה קניון. כל אחד מקבל רשימת קניות, חייל וכזה עגלת קניות תלת ממדית שבפנים שמים את הדברים שאתה קונה. המרכז הזה נולד כבית אחד, בית משותף לשתי אוכלוסיות. אוכלוסייה אחת היא אוכלוסיית ילדי בית אקשטיין, שהוא בית ספר לתלמידים עם לקויות למידה, ואוכלוסייה השנייה הם הילדים המחוננים שמגיעים כאן לימי העשרה. אנחנו מדברים על זה שבבית ספר תום אנחנו באים לכל יום, כמעט כל יום, כי פעם בשבוע לפה. אנחנו מכירים ילדים כמו, אנחנו נהנים איתם, אנחנו צוחקים איתם, אנחנו נהנים חברים כל הזמן. בשיעור בבית ספר אתה רק לומד, אתה לא מדבר, אתה כל הזמן מורכז בדף, כותב, אתה אפילו לא מדבר עם החברים שלך, אתה לא רואה אותם. אבל פה, לא משנה מה, אנחנו תמיד יכולים לדבר, לצחוק, להיות ביחד, לעשות עבודות, לעזור, לתרום לילדים קטנים. אני ממרכז ידיד, אנחנו מאוד נהנים פה עם הילדים בית אקשטיין שעוזרים לנו כמו בעבודות וגם מכינים עבודות משלהם. בהתחלה שבמרכז ידיד שאמרו לנו בואו, תהיו פה, תלמדו איתם. אמרנו מה, פדיחה, הם חכמים איתנו, הם זה. בסוף גילינו, שאנחנו אותו דבר, אין בינינו הבדל. חשבתי שזה קצת ישעמם. ומה גילית? שזה כיף מאוד, ואפשר למצוא פה כל מיני חברים. אנחנו? אין איך לתאר, אנחנו הכי טובים, מי יכול עלינו? אנחנו, הצוות החינוכי, רואים את זה כדרך לחיים, כדי להכיר אחד את השני, להכיר את השונה ולקבל אותו. בכל שנה אנחנו עושים פרויקטים מיוחדים, ובוחרים לנו ימי C. ימי C שעוסקים בנושא מסוים. מאחוריי אתם יכולים לראות את קיר הפרצופים. קיר הפרצופים בא בעקבות כך שהילדים למדו על האמן פיקאסו. הקיר הזה זה שפיסלנו את הפנים שלנו. בעצם פיסלנו את הפנים שלנו בצורה יצירתית ולא בצורה מקובעת. פיסלנו על הקיר הזה ביחד בשיתוף בית אקשטיין והסחלב. ציירנו וחשבנו ביחד על הרקע והיה כיף, כי זה כיף שאתה עובד בשיתוף פעולה עם מישהו ויוצאת לך תוצאה טובה בעיניך. זה שיעור מנהיגות שבו אנחנו, יזמות קהילתית, שבו אנחנו מדברים על פרויקטים ועל עשייה חברתית שאנחנו יכולים לעשות. ובשיעור הזה דנו בפרויקטים שנעשה, והיה פרויקט נבחר שהוא מאסטר שף. הפרויקט הזה הוא פרויקט שמביא הרבה התלהבות. אז קודם כל, תצטרכו לעצמכם על השכם, כי אתם עושים את זה, ואתם מייצרים את הדבר המקסים הזה בשביל כל הילדים בבית הספר. זה שאנחנו כמה תוכניות ביחד, זה מביא יותר לשיתוף פעולה ולכן זה טוב. מה אתם מוצאים אחד בשני בתור חברים? אנחנו מוצאים זה משהו, זה חברותי, נחמדות, היכרות. רק ברושם ראשוני כבר התיידדנו.